לקבלת המ"מ! מחלקה תעמוד להקשב! 2, 3, הקשב! טירונים! אתם טירונים מושתנים! המ"מ, אין לי עוד כוח לרוץ! אני לא שורד פה! תשתוק, טירון מושתן! סתם את פיך! אבל המ"מ! המ"מ, אין לי כוח עוד לרוץ! טירון! טירון! פול! 1 המפקד! 2 המפקד! 3 המפקד! 4 המפקד! קום! תעיף הקשב באוויר! קבלת המ"מ! מחלקה תעמוד להקשב! 2, 3, הקשב! היום אכזבתם אותי! עשיתם פאקים כל היום! מה זה השטויות האלה? מה זה? טירונים! תורידו ראשים למטה! תעלו אותם למעלה! טירונים! המפקד, אין מה לצעוק! תראו איך טירון מדבר! תראו מה זה! סתום את פיך! הוא סתום, המפקד! פול! 1 המפקד! 2 המפקד! קום טירון, קום, עשה לכם פה!